הדמוקרטיה הישראלית היום בסכנה. ומי שחשב שמדובר רק בקבוצה זו או אחרת, או במגזר זה או אחר, הגיע הזמן שיתעורר. זה מתחיל בפעולה של ארגוני סטודנטים ימניים, זה עובר לפעולה של קבוצות מתנחלים, למפלגות, לארגונים, שכולם ימניים וכולם מנסים לבצע פיגוע ממוקד בדמוקרטיה הישראלית. הוועדה מתיימרת לחקור את הכספים של ארגוני זכויות האדם, אין פה מה לחקור. הכספים האלה מדווחים, מדווחים כבר היום לרשם העמותות, ואם מישהו לא מדווח, הוא עובר עבירה ואפשר להתלונן עליו במשטרה. אנחנו עדים לאווירה רוויית גזענות, כנסת פופוליסטית שמחוקקת חוקים גזעניים, חוקי נאמנות, חוק ועדות קבלה, וגם ועדת החקירה הזו שלכאורה רוצה לבדוק את מקורות המימון של ארגוני השמאל, הוועדת החקירה הזאת נועדה להיות בית דין שדה. הבעיה בוועדה הזו היא המנגנון שנועד לפגוע ביכולת של אנשים להשמיע ביקורת ולהשמיע דעה אחרת בחברה הישראלית. הם לא טוענים שמה שאנחנו אומרים לא נכון. הם לא טוענים שמה שאנחנו אומרים לא מדויק. הם טוענים שאנחנו סוכנים זרים. הם רוצים להראות שאנחנו לא מדברים בשם ישראל. הם רוצים להראות שאנחנו מדברים בשם אנגליה, בשם קנדה, בשם הולנד. מה שהם מנסים לעשות, לפגוע בלגיטימיות שלנו, לפגוע בחופש הביטוי, לפגוע ביכולת שלנו להתארגן. בואו בשבת להפגין למען הדמוקרטיה. בואו להפגין נגד הפשיזם. יש כאן מפלגה בשלטון ששר החוץ ליברמן עומד בראשה שנאבקת נגד הערבים במדינת ישראל, נגד ארגוני השמאל ועכשיו גם נגד ארגוני זכויות אדם, וברוב חוצפתו הוא אומר שהארגונים מסייעים לטרור. אם אנחנו לא יוצאים למאבק על מהות המשטר הדמוקרטי במדינת ישראל, כל אדם, כל אזרח, כל אזרחית נמצאים בסכנה. זו התקפה על ארגוני זכויות אדם, אבל לא רק על ארגוני זכויות אדם. זו התקפה על ערבים, אבל לא רק התקפה על ערבים. זו התקפה על מי שחושב אחרת, אבל זו בעצם התקפה על כולנו. אם לא נדע היום להתייצב להגנת הדמוקרטיה, לא תישאר מחר דמוקרטיה להגן עלינו. לצערי הרב, בשנים האחרונות הרבה מאיתנו נשארנו בבית. אנחנו כואבים את מה שקורה סביבנו, אבל לא הבאנו את עצמנו להתעורר, לקום, לצאת מהבית, ובאמת ללכת ולהודיע שגם אנחנו, מאלה שחושבים שאנחנו דמוקרטים ושהחברה שלנו חייבת להמשיך להיות חברה דמוקרטית. אז אני חושבת שהפעם אפשר באמת לקום. בואו, תצאו, תצעדו איתנו במוצאי שבת. תודה רבה.